שלום חברים, כאן לירון. רציתי להציע לכם פיצ'ר מאוד מיוחד. במידה ואתם מפרסמים בפייסבוק או בכל מקום אחר, אתם מפרסמים קישור מסוים, יש פה פיצ'ר שיכול לעזור לייצר לכם לידים בצורה מאוד משמעותית. הרעיון עובד בצורה כזאת שאני מייצר לכם קישור שמפנה אתכם לכל אתר שבו אתם תרצו להשתיל באנר, לדוגמה באתר הזה. אוקיי? אתר לדוגמה אתר של תוכן של ynet, יש פה כתבה על ועד הבית, והבאנר הזה הוא באנר שמושתל. בסדר? הבאנר הזה יכול להיות בכל מקום שבו תחליטו, זה יתרון, אנחנו מחליטים על איזה אתר אנחנו רוצים להשתיל את הבאנר. אנחנו ניכנס לבאנר הזה, והנה זה עובר לאתר של דף נחיתה, או יכול גם להיות האתר שלכם. נחזור חזרה. כמובן שאם משתמשים בו בחוכמה, אז ניתן לייצר המון לידים, יש להשתמש בו בתבונה. הבאנר הזה הוא באנר שהוא יהיה לתקופה מאוד מאוד ארוכה, אפשר להגיד אפילו לכל החיים, כל עוד הפיצ'ר הזה קיים ברשת. אני מציע אותו ב-49 שקל. זה פיצ'ר שיכול לעשות לכם המון תנועה אם אתם מפנים לתוכן מעניין, לאתר מעניין, למשהו שהוא מסקרן. פייסבוק היא פלטפורמה מאוד מעניינת וטובה שאפשר להביא גולשים לאתר. אני ממליץ בחום, כרגע זה 49 שקל במחיר מבצע, לא תראו את זה בשום מקום אחר במחירים כאלו. מי שבאמת מבין מה זה פרסום, אז הוא יודע שבאנרים כן עוזרים, כמובן שיש תנועה לאתר וזה בדוק. אז מי שמעוניין יכול ליצור איתי קשר בפרטי או להשאיר פרטים ואני חוזר. שיהיה לכם המון בהצלחה.